כתוב, יראה צריכה להיות מזה שהוא רב ושליט, וכולם כן לפניו וכן הלאה וכן הלאה, מילים יפות, אבל מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני לא אחראי על מצב הבא, שהכל זה בידי הבורא, ואני שמקבל ממנו איזה השפעה, אני הופך להיות אדם אחר לגמרי ממה שהייתי לפני רגע, לפני שהגיע אליי והשפיע עליי האור העליון, ולכן אני חייב במשהו להתכונן לזה. ההכנה שלי לזה יכולה להיות אך ורק על ידי החברה. ויוצא שכל העבודה שלנו אם כך, היא שאני בונה סביבה, כאילו שאני בונה סביבה כדי להגן על עצמי מפני הבורא. שמי יודע איך שהוא השפיע עליי. אני בינתיים צריך להיות בתוכם, יחד קשור אליהם, שמה שלא יקרה, כמו שאנשים שבעולם הזה, מי יודע מה יקרה מחר. אני חייב לבנות כמה שיותר חברה אנושית, צבא, כל מיני מערכות שבחברה, להיות בטוח למחר. כך גם כן כביכול ברוחניות. רק ברוחניות אני עושה את זה, לא מפני שאני רוצה להבטיח לעצמי מחר יותר טוב, אלא אני רוצה להבטיח לעצמי תגובה נכונה למה שיקרה מחר. שאני לא אפול, שאני אוכל על ידי כל התעוררות שאני מקבל מלמעלה, גם מכף ימין, גם מכף שמאל, אני אוכל תמיד להגיב נכון. ולכן ניתנו לי כל מיני תנאים שהם נמצאים בסביבה, בחברה, ואז אם אני בונה את החברה בצורה נכונה, אז אני מקבל כבר מלמעלה ההכוונות, ההשפעות כאלו שהם גם לפי העוצמה וגם לפי האופי של ההשפעה, כבר היא מכוונת לקשר שלי עם הסביבה. זאת אומרת, אם אני יותר חזק והכנתי את עצמי נכון וטוב, נותנים לי השפעה יותר גדולה, ואז אני מתקדם יותר מהר.